טוב, אנחנו נעשה כעת הדרכה של השימוש בתוסף נדרים קארד בקופה רושמת של לידר. שלב ראשון, אנחנו נקבל את הלקוח ונעשה לו חשבון. נכניס לו פריט בגד גוף, 35 שקל. לפני שאנחנו עוברים לשלב של מימוש כרטיס נדרים קארד, אנחנו צריכים לעשות לו חשבון ביניים, למקרה שיש לו מבצע על הפריט הזה, וזה מה שיקרה עכשיו. נלחץ על חשבון ביניים וירד ל-15 שקל. אחרי שסיימנו עם השלב הזה, אנחנו עוברים לאפליקציה של נדרים קארד בלחיצה על האייקון למטה. נדרים קארד, נעשה את זה מסודר, יופי. אז זה התוסף של נדרים קארד. התוסף הזה מאפשר לנו לקבל כרטיסים של לקוחות ולרוקן להם כסף מתוך הכרטיס. הפעולה מתבצעת בשתי שלבים. בניגוד לכרטיס אשראי של אנשים שמגיעים איתם לחנות שלכם, אתם מעבירים את הכרטיס לתוך הקופה רושמת וזהו. לא צריך להתעסק בזה יותר מדי. פה יש לבצע את הפעולה בשתי שלבים. שלב ראשון, מרוקנים את הכרטיס ללקוח. שלב שני, נכנסים לווריפון כדי להתקן בעצם שקיבלנו כסף מנדרים קארד. אז כעת אנחנו נלחץ על מימוש תלוש דיגיטלי. אנחנו נעביר את הכרטיס של הלקוח בתוך הקורא כרטיסים שצמוד למסך, לא של המסופון EMV. קורא כרטיסים של פעם, איפה שמעבירים כרטיסי מועדון וכדומה. אחרי שמעבירים את הכרטיס, מופיע לנו המצב של הלקוח, השם שלו והיתרה שזמינה לו בכרטיס. ללקוח הזה, לדוגמה, יש 80 שקל בכרטיס, אנחנו צריכים לממש מתוכם 15 שקל. אישור, והעסקה בוצעה בהצלחה. יש לנו מספר אישור, יש לנו גם הנחיות בכמה מילים של הדברים שצריך לעשות, מה שאנחנו כעת מסבירים בסרטון. אפשר לקרוא את זה למי ששוכח את השלבים. עכשיו אנחנו מסתירים את החלון של נדרים קארד כדי לחזור לווריפון. אפשר לסגור או על ידי לחיצה על הסתר חלון למעלה או על ה-X, או שאפשר ללחוץ על האייקון למטה של נדרים קארד. אפשר בכל דרך, העיקר פשוט לסגור אותו. אחרי שסיימנו עם הנדרים קארד, אנחנו צריכים בווריפון להכניס את ה-15 שקל הזה כדי לסגור את החשבונית, ואנחנו מכניסים את זה כהמחאה. נכנסים להמחאות. כאן בשלב הזה אנחנו נרשום את הסכום של העסקה. את הסכום, לא של העסקה, סליחה, את הסכום שקיבלנו מנדרים קארד. גם אם הוצאנו מנדרים קארד 15 שקל את כל הסכום, ולא רק חלק מהסכום, אנחנו עדיין נקליד את כל הסכום. גם אם זה נשמע ילדותי, אבל זה חשוב שתעשו את זה, כדי שזה יהפוך להיות לכם להרגל שני, ולא ייווצר מצב שתממשו פחות מהעסקה הכוללת, ובטעות תקבלו תכניסו את זה לווריפון, כביכול קיבלתם את כל הכסף. אז למרות שהסכום נרשם אוטומטית, אנחנו נקליד את הסכום, נרשום 15, נלחץ כעת על Enter כדי לעבור לשדה הבא. נעבור לשדה הבא, אחרי זה שוב פעם על Enter כדי לעבור לתאריך, וכאן הוא מתמלא באופן אוטומטי. נעבור בלחיצה על Enter למספר צ'ק. כאן אנחנו נלחץ עם האצבע, לחיצה ארוכה, והדבקה. ואנחנו בעצם מדביקים את המספר אישור שקיבלנו מנדרים קארד. האפליקציה של נדרים קארד העתיקה לנו את המספר באופן אוטומטי. לאחר מכן לוחצים שוב על Enter, מקלידים קוד בנק 120, זה הקוד בנק של נדרים, ויציאה. סיימנו בעצם. העסקה הסתיימה, יצא לנו חשבונית ללקוח שבה מופיע ששולם באמצעות נדרים קארד 15 שקלים. כעת אנחנו נראה עסקה באמצעות נדרים קארד שמימשנו בכרטיס של נדרים קארד רק חלק מהכרטיס, חלק בנדרים קארד וחלק במזומן. אוקיי, חשוב שתראו גם את המצבים האלו. אז אנחנו נכניס פריט ללקוח. פריט של 55 שקל, כמו קודם, אנחנו נעשה חשבון ביניים. חשוב לזכור את השלב הזה של החשבון ביניים לפני שעוברים לנדרים קארד, כדי לדעת מה הסכום הסופי שצריך לגבות מהלקוח. פה במקרה הזה אין לו מבצע על הפריט הזה, אז הוא נשאר על 55 שקל. אנחנו נעבור לנדרים קארד, נחזור לדף הבית. כשאתם פותחים את הנדרים קארד, לפעמים אם זה היה עסקה ממש קודם, אז הוא יישאר על העסקה האחרונה. אז פשוט אפשר ללחוץ על חזור לדף הבית. מימוש תלוש דיגיטלי, אנחנו נעביר את הכרטיס של הלקוח.
אנחנו נממש לו רק 10 שקלים כדי לדמות עסקה חלקית. אישור. אנחנו נסתיר את החלון. המחאות. והנה השלב שעליו דיברנו קודם. אנחנו צריכים להקליד את הסכום, שזה רק 10. Enter תשלומים, Enter תאריך. עוברים למספר צ'ק עם Enter. לחיצה עם האצבע, הדבקה. Enter, 120. וסיימנו. לוחצים על יציאה. נשאר 45 שקל לתשלום. אותם אנחנו נסגור במזומן. וזהו. יצא כעת פתקית ללקוח של תשלום של עסקה של 55 ש"ח, מתוכם 10 שקלים באמצעות נדרים קארד ו-45 שקל במזומן. עכשיו, ניתן בכל עת להיכנס לתוסף של נדרים קארד ולראות שם היסטוריה של העסקאות. אם יש לכם איזה ספק, כן עבר, לא עבר, מי היה אצלי פעם אחרונה, אפשר תמיד להיכנס לנדרים קארד, כמו שאפשר גם בווריפון להיכנס ולראות את העסקאות, אבל אם אתם רוצים לעשות השוואה, אם יש לכם איזשהו ספק, אפשר להיכנס לנדרים קארד, לחזור לדף הבית, כאן היסטוריית עסקאות, ואתם רואים, הנה העסקאות שעשינו, 15 שקל זה העסקה הראשונה שעשינו קודם, ולאחר מכן העסקה החלקית של 10 שקלים. זהו בגדול. אם יש שאלות או איזה שהן בעיות, ניתן תמיד לפנות לשירות לקוחות של נדרים פלוס. אפשר לשלוח גם את הלקוחות לשם, אם יש להם איזושהי בעיה. יכולים לבקש מכם גם לבדוק יתרה בכרטיס. למרות שכשאתם מעבירים את הכרטיס מופיע לכם היתרה שלו, אבל הוא יכול לבקש לראות את התלושים שהתינו לו. אפשר לעשות את זה כאן, ואני מאמין שלרוב לא יבקשו את זה ממכם. אבל שתדעו שזה נמצא כאן, וכמו שאמרנו, אם יש איזה שהם ספקות, שאלות, בעיות, אנחנו זמינים בשירות לקוחות של נדרים פלוס כמעט 24 שעות ביממה. זהו, בהצלחה.